היום ממשיכים את המהלך שפתחנו בו בשיעורים האחרונים. לא נדבר יותר על המיזם של הקמת הסנהדרין, שהוא חשוב מצד עצמו כמובן, ונציע דווקא התחלה של דיון מאוד ארוך, שמטבע הדברים לא נוכל לגמור אותו היום, אבל הדיון הזה הוא דיון מאוד יסודי, יש לומר, בכל הנוגע למחשבה משיחית בת זמננו, אני חושב. ואני רוצה בעצם לפתוח את הדיון על השאלה האם יש למדינת ישראל ערך משיחי. ופה, סליחה, לכאורה כל הדיונים שלנו עד כה, הביאו אותנו אל הנקודה הזאת, ובעצם כבר עסקנו בה, כי עסקנו באשר לשאלה האם אפשר לזהות בתנועה הציונית אלמנטים משיחיים, אבל אני רוצה לשאול שאלה קונקרטית, על המדינה הקונקרטית. האם המדינה הקונקרטית שאנחנו חלק ממנה, שאנחנו חיים בתוכה היום, האם ניתן לראות אותה כחלק מתהליך משיחי, אולי כמשיחיות עצמה, אולי זה המשיח, ואולי לא. עכשיו, למה חשוב לראות את הדברים ולהבין אותם לאשורם? זה כמובן לכאורה דיון מיותר לחלוטין, כי הרי ברור שאם המדינה היא בעלת ערך ומעמד משיחי, אז אנחנו צריכים לשנות הרבה מהגישות הדתיות שלנו. וכאן חשוב לי אולי גם להגיד משהו על החוסר גמישות של העולם הדתי ביחס לשינויים טובים. שינויים רעים אנחנו יודעים איך להתמודד איתם. יש לנו כבר ניסיון ושפע של ניסיון, אנחנו כבר מתורגלים היטב התמודדות עם צרות, עם ייסורים, עם רדיפות. תאמינו לי, התיקיות מלאות בפרוטוקולים של איך מתמודדים עם רדיפות. אבל מה קורה כשפורץ השלום? מה קורה כשנניח מחר בבוקר מגיע מלך המשיח? עזבו, לא המדינה, כמדינה, מלך המשיח מגיע, מתייצב בכבודו ובעצמו. מה קורה אז? איך אנחנו מגיבים? אני רוצה לשתף לכם קטע, הוא קצת בוטה, אני מתנצל, אבל אני חושב שחשוב לראות אותו, כי במידה רבה זו סאטירה ברמתה המדויקת ביותר. אני הייתי משתמש במילים אחרות, מטבע דברים, אבל זו פשוט סאטירה חזקה והיא נחוצה, והיא תשמש אותנו היום. באופן כללי זו סדרה שאני ממעט להביא ממנה, כי אני פשוט חושב שמדובר ב... בקיצור, זה לא סדרה רצינית, היא די גואלית, אבל בכל זאת יש בה מימן מסוים שהוא דורש מחשבה, זה מאתגר מחשבתית. אז הנה אני אצרף לכם, אני מתנצל מראש, זה קטע מהיהודים באים, אבל זה קטע שהוא נוקב מאוד, ואז נדבר עליו קצת. עוד שניצל? כן, כן, תרגישי. מי בא עכשיו? שלום, אבי נמצא? אבא. מה העניין? אתה אבי? לא רואה מישהו, מה אלו אכלנו? אני פשוט צריך להודיע לכל האנשים שהגעתי, והשם שלך מופיע אצלי ראשון ברשימה. מה זה, תרומות או משהו? יאללה, תוס מפה. לא, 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 סליחה, לא הצגתי את עצמי. אני המשיח. הגעתי. תוס מפה, יא מתחנגל. רגע, רגע, רגע. אתה לא מאמין לי? אני יכול להוכיח. איך תוכיח לי? תודה. סוף סוף הרגתי את הבית זונה. אתה בטוח? לא, כושלי. יא. רגע, מה, אז אתה באמת המשיח? יא, אלא, אני לא מאמין. אתה יודע כמה זמן אנחנו מחכים לך?
תן עוד איזה טריק, בחיית הבוקר. אבי, בחיית, נו, עזוב אותו, זה משהו. תסתמי את הפה שלך, תן עוד טריק, בחיית. יש לכם אולי בבית משהו מת שאפשר להקים בתחייה? תגיד לו. מה? אבי עודי. אבי עודי מת, לא עובד. אני מצטער, זה לא כל כך התחום שלי. לא, סליחה, באמת. רגע, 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 רגע. ניסיתם אולי להוציא מהחשמל ולהחזיר? תוציא ותחזיר. אורן? איזה משיח זה? אני יודע שהייתה לכם תקופה לא קלה בכמה אלפי שנה האחרונות, אבל עכשיו הכל יהיה בסדר. מה זה הכל יהיה בסדר? למה, מה אתה הולך לעשות? דבר יפה, משיח, ילד קקה. לא, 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 זו שאלה הוגנת לגמרי. את הפסוק, וגר זה אבן כבש. אתה מכירי? שוב גר זה אבן כבש. תגיד לו. זאב! יטיבוני, הומו, כמה פעמים אמרתי לך ללכת לזכרת לבניין? אני אגמור אותך, יקוקסינט, פורי, על אימא שלו. הוא מצחיק אותי, הוא מבין. זה עוד היה. לא, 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 לא התכוונתי לזה. מה שאני מתכוון זה שיהיה חופש מוחלט לכולם. תהיה אחווה ואהבה בין העמים והאנשים. יוונים, צרפתים, ערבים, סודנים. מה אמרת? למה ככה? שנייה, שנייה, מה ההתרגשות, חברים? אז אולי לא דייקתי במילה פה, מילה שם, אבל מה שאני בסך הכל מתכוון זה שאני רוצה להביא שלום. שלום אמרת? כן, שלום, שלום על כדור הארץ. תגיד לי, משיח, אתה שמאלני? לא, אני א-פוליטי. מה שהקודם אמר. די, פחות זה לא בא לך חמור. יאללה, לך תקבור אותו עם כל השאר. לסיבות לאן שאנחנו עוד ראשונים בספר? למה? אם הוא היה עוצר אצל זה והמתחנגלים האלה, תחשבים מה היה קורה. בואי, שלא נדע, אחרי, לא... היה לנו שלום. אוקיי, אז אני שוב מתנצל על השפה הבוטה, אבל אנחנו ערוכים למשיח? אנחנו רוצים משיח? אנחנו מבינים מה זה אומר משיח. בואו ניקח את סידור התפילה. בסידור התפילה יש לא מעט ברכות בתוך תפילת עמידה, שאנחנו נאלץ לשנות אותן עם בוא המשיח. לשנות ואולי אפילו להשמיד. בואו נתחיל בצמח דוד עבדך מרת עצמך וקנות ארום בישועתך. ונעבור לבוני ירושלים. נעבור להשיב השופטנו כבראשונה. נעבור לרצי השם לוקל מהמך ישראל לפייתם שבהשבת עבודה לדביר ביתך. מי היום יכול לחתום על חיתוך של שליש מסידור התפילה? אני, סליחה שאני אומר, אבל אני בהחלט רואה שיעדיפו לחתוך אנשים ולא לחתוך את סידור התפילה. אנחנו מבינים מה המשמעות של ביאת המשיח ביחס לעולמנו ההלכתי. אנחנו בנויים עכשיו לדיני טהרות, אני אגיד אפילו יותר מזה, לפני כמה, כשנתיים, שנה, הכל התבלבל לי עם הקורונה, אז אני לא זוכר, אבל העברתי הרצאה שבה הבאתי כמה טקסטים מאוד מעניינים מהתנועה, זה לא תנועה אחת, זה פעילים למען הר הבית ומקום המקדש. ואחת הפעילות המרכזיות היום, לא, לא חשוב שמה, שפועלת בצורה מאוד רצינית להעלה של דווקא נשים להר הבית. אני לא יודע אם כולם יודעים, אבל עליית נשים להר הבית היא סוגיה הלכתית קצת מורכבת יותר מאשר עליית גברים, בגלל שנשים לא יכולות להיות, גם יש חשש נידה, גם חשש זבה וגם חשש פולטת שכבת זרע, מה שנקרא. כאן זה קצת יותר מורכב לאפשר לאנשים עלייה להר הבית. עכשיו, אותה גברת הסבירה בריאיון מרתק, יש לומר, שאחד המניעים המרכזיים שלה בפעילות למען הר הבית, זה, פה צריך להחזיק חזק, מי שלמד דף יומי של מסכת נידה, אז אמור לזכור לפני כ-120 יום בערך, לא, קצת יותר, 130 יום למדנו את זה, היום אנחנו כידוע חוששים, זה גם חומרה של רבי
ויהודה הנשיא, ובעקבותיו של רבי זרע, חומד רבי זרע, מה שנקרא, שבנות ישראל מקפידות על עצמן, שאפילו רואות טיפה דם כחרדל, יושבות עליה שבעה נקי. למעשה, אנחנו היום מטילים על כל אישה חומרה מאוד מאוד קיצונית, והיא שאנחנו מתייחסים אליה גם אל נידה, כאל נידה וגם כאל זווה. לעניין זה, שנידה יכולה לטבול ביום השביעי לראייתה, לא משנה מה קרה בין לבין, זווה לעומת זאת חייבת לספור שבעה נקיים. אז אנחנו מחייבים כל אישה שרואה טיפה דם לספור שבעה נקיים, וזה כזווה גדולה, על אף שעל פניו אנחנו לא יודעים מה זה בעצם זווה ומה ההבדל בין זווה לנידה, סביר להניח שרוב ככל אנשים שהן בריאות אינן לוקות בזיווה, אלא הן בריאות ולכן יש להם דם נידה רגיל. עכשיו, אותה גברת, אותה פעילה למען הר הבית, הציפה נקודה מאוד חשובה והיא אמרה, כל הסיטואציה הזו, הבלבול הזה בין נידה לזווה, זה בלבול שמתאפשר רק כתוצאה מחורבן בית המקדש. ולמה? כי בזמן המקדש, אישה זווה צריכה להביא קורבן. זווה גדולה צריכה להביא קורבן, לאחר שהיא מסיימת את ימי הזיווה שלה. עכשיו, אם הרבנים מתכוונים שכל אישה, ברגע שהיא רואה טיפה דם, היא תביא קורבן, עכשיו, אם היא לא מביאה קורבן, ואנחנו כמובן נרבה הזכולים בעזרה, כי הרי ברור שאנשים אינם זוות, דובן הגדול, אז אם היא לא תביא קורבן, אין שום משמעות לשבעה נקיים. כי זה לא עובד אחד כן ואחד לא, אתה לא יכול לעשות פלגינן דיבורה בתוך הוראות התורה. התורה קבעה שצריכה להביא שבעה נקיים ולהביא קורבן. אנחנו היום, קל לנו להגיד שהיא, שהיא תשמור שבעה נקיים, ולא תביא קורבן, כי אין היום קורבנות. אבל לו יצויר, סליחה, שאנחנו נחדש את עבודת הקורבנות, אזי בעצם חכמים יאלצו לחשוב מחדש על כל המתווה הזה של אנשים. פשיטת רגל כלכלית. זה לא רק פשיטת רגל כלכלית, זה בראש ובראשונה זילות של מקום המקדש. אבל הרי לפני זה הרב, עד שאתה מדבר על קורבן של זיווה, בוא נדבר קודם על עצם הקורבנות כשלעצמן. מה יגידו כל התנועות למען בעלי החיים? מה יגיד העולם? זה פחות מטריד אותי. למה? זה בעיה הרבה יותר מסובכת. קורבן תמיד, איך מביא את המוספים? אני תמיד אוהב לענות להערה הזאת, באמצעות תשובה פשוטה. מישהו יודע כמה עופות נשחטים מדי יום במדינת ישראל? לא דומה. רגע, שנייה. במדינת ישראל נשחטים מדי יום מיליון עופות. כמיליון עופות. זה נשמע אולי מופרך, אבל תחשבו על זה, כל אחד מכם שאוכל שניצל, אז מעוף אחד אפשר להכין שניים, שלושה שניצלים גג, מיליון עופות ביום נשחטים במדינת ישראל. כמה כבשים, כמה בקר, זה לא בעיה. תעשיית הבקר והצון והעופות מעולם לא הייתה מדממת כמו שהיא היום. כמויות עצומות של קורבנות נשחטים לטובת שווארמיות, מסעדות וסתם שימוש ביתי. לא נראה לי שזה מה שישבור שני כבשים, לא נראה לי שזה מה שישבור את התנועות למען, למען, למען בעלי החיים. גם כמובן עושים את זה בצורה נקייה יחסית. רק הערה אחת, לקורבנות שאתה מדבר עליהן, לבשר שוחטים היום, אין יחסי ציבור, או יש יחסי ציבור טובים מאוד שיודעים להסתיר את זה. קורבן בבית המקדש, יהיו יחסי ציבור עוד יותר גבוהים, כל העולם יבוא לצפות בנו. לא מדויק, כידוע, מזבח גובהו 10 רמות, אף אחד לא רואה את, את מה ששוחטים מעליו, כלומר, לא, השחיטה לא נעשית שם, נעשית למטה, אבל זה גם אזור שהוא לא פאבליק דומיין, זה לא נחלת הציבור, אבל בסדר, בואו נשים את זה בצד, אני מבין את השאלה, אני רק אומר, אבל מסביר לנו את אותה טענה, בקיצור, אותה גברת טוענת, קודם כל קורבנות תודה וחדה, בסדר, אומרים שזה כמויות ענקיות, כמויות ענקיות, זה הכל שאלה יחסית, יחסית לתעשיית הבשר העולמית והמקומית, זה כלום. זה גרגר, זה שום דבר, זה הרבה פחות מאשר מה שיש בכל תעשיית המסעדות ובתעשייה של שימוש ביתי. בואו נגיד ככה, בכל סופר מצוי יש לכם ארסנל בשר כמו של שוק קורבנות יומי, פחות או יותר, אולי קצת פחות, אבל לא הרבה פחות, אז זה לא נורא כל כך. אבל דווקא ספציפית הסיפור של זווה, מעיד על מציאות שבה בגלל היעדר
הקפדה על הסטנדרטים ההלכתיים שמתאימים לימי הבית, אפשר להחמיר, חכמים יש להם כאילו מרחב פעולה גדול, להטיל החמרות משמעותיות על נשים, ועל ידי כך בעצם לטשטש גבולות הלכתיים מאוד ברורים בין נידה לזווה. אבל לכשיקול מחדש הבית, אנחנו לא נוכל יותר לחגוג את החגיגה הזאת, יהיו חייבים לקבל החלטות. וההחלטה שיהיו חייבים לקבל, האם אישה היא נדה או זווה, היא החלטה דרמטית, כי המשמעויות ההלכתיות שלה הן כבירות. זה בעצם יחייב את חכמים לפתור את כל נשות ישראל כשיטה, כעיקרון מישיבה נקיים. אני לא חושב שאנחנו מבינים בכלל את המשמעות שזה לחיי המשפחה. זה פשוט דבר מדהים, זה בלתי נתפס. עכשיו היא העלתה את זה, אני חייב לומר שעד שהיא אמרה את זה, אני לא חשבתי על זה אף פעם במושגים האלה. וזו רק דוגמה אחת קטנה לנוחות של הגלות ששקענו בה גם בארץ ישראל. עולמנו הדתי היום איננו מושתת על מקדש, הוא מושתת על חיי גלות שאנחנו מאוד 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 התרגלנו אליהם, מאוד מאוד נוח לנו איתם. גם כשאנחנו בארץ ישראל וגם כשקמנו מדינה ריבונית, נוח לנו מאוד לחיות חיי גלות בארץ מבחינה הלכתית ומבחינת השאיפות ההלכתיות שיש לנו. עכשיו, לכשי כל המקדש, המשמעויות הדרמטיות שזה הן הרות גורל בהרבה מאוד תחומים והיבטים. אני אדבר גם על היובל, אפשר לדבר על המון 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 דוגמאות והמון היבטים. עכשיו, כאשר אנחנו בוחנים את השאלה האם מדינת ישראל היא משיח, או היא קשורה לימות המשיח באיזושהי צורה, התחלתי להגיד שלשאלה הזאת עשויות להיות השלכות מאוד מאוד גדולות ומשמעותיות כמעט על כל זווית ומישור של החיים. אני רוצה להציף שאלה אחת שעלתה לדיון מאוד משמעותי בראשית שנות ה-90 בעקבות אירועי הסכם אוסלו, אחר כך התעצמה שוב בעקבות תוכנית ההתנתקות, והיא למעשה תמיד עדיין מרחפת בחלל. השאלה הזו היא שאלה שנושקת לשאלה הקודמת, אבל היא לא זהה איתה. והשאלה היא האם מדינת ישראל היא ישות בעלת מעמד הלכתי בכלל. אני אסביר. כל אחת ואחד מאיתנו, אנחנו בעלי מעמד הלכתי. לעניין זה, שכל אחד מאיתנו יודע, ואם הוא לא יודע, אז הוא צריך לדעת, מה התורה מצפה ממנו. מה ההלכות שמחויבות אליו. אני אינני כהן, ולכן אני יודע שאני לא חייב במצוות הכהונה. אבל אני כן ישראל, ואני יודע שאני חייב בכל מצוות ישראל. אני יודע שאני גבר ולא אישה, היום זה לא כולם יודעים את זה, את ההגדרות האלה, אבל אני יודע את זה. ולכן אני יודע שבמצוות עשה שהזמן גרמה אני כן חייב. נשים, לעומת זאת, אינן חייבות במצוות עשה שהזמן גרמה, אני כן חייבות בכל הלאווים, כהנים חייבים בכך, לווים חייבים... כלומר, כל אחד מאיתנו ישות הלכתית, משפטית, בעלת מעמד, ואנחנו יודעים מה המעמד הזה מחייב אותנו, ואיזה משימות הוא מטיל עלינו, מאחד גיסא, מאידך גיסא, מאיזה דברים הוא פותר אותנו. זה ברור, זה מובן מאליו. המדינה היא בעלת מעמד הלכתי משפטי? כלומר, האם ההלכה אומרת למדינה דברים? האם ההלכה אוסרת על המדינה לעשות דברים מסוימים? האם ההלכה מכירה בכלל במדינה כישות בעלת מעמד משפטי מחייב שאנחנו מדברים איתה? תגידו לי, מהי נפקמינה? הנפקמינות הן אינסופיות, לדוגמה. האם הצבא חייב לבצע הוראות שעולות בקנה אחד עם ההלכה? אם הצבא כזרוע מבצעית של המדינה הוא שקוף בעיני ההלכה, אז מה פתאום שהצבא יהיה חייב במצוות? האם המדינה חייבת במצוות? האם המדינה חייבת במעשר? האם המדינה, או כל דבר אחר, כן? האם המדינה בכלל, השפה של ההלכה רלוונטית אליה? זו שאלה מאוד קריטית, מאוד מהותית. דרך אגב, שאלה שלא נפתרה עד היום בצורה שיטתית, לא על ידי גדולי ישראל, וגם לא על ידי גדולי המדינה, נגיד את זה כך. קחו לדוגמה את המאבק מסביב למכירת חמץ בפרסיה. בסדר? עכשיו זה עלה לדיון מחודש בגלל בתי החולים. אני דרך אגב חייב לומר, אולי זה ירהור כפירה, אני לא יודע, אבל אני לא מצליח להבין למה חשוב למדינה, למה חשוב לאנשים במדינה, שבבתי החולים לא יכניסו חמץ. מה ההבדל בין בית חולים לבין כל פארק ציבורי?
לבין כל שמועת טבע, לבין סתם מבנה. שמענו, יש איסור להכניס למס הכנסה. מה זה מדינה? זה בדיוק מה שאני אומר. לא, אבל ברגע שמתקיים דיון, והמדינה בעבר אסרה על הכנסת חמץ לבתי חולים, ועכשיו בעקבות פסיקה בגץ יש להטיל. אני לא כל כך מבין למה זה חשוב, כי מה אכפת לי שבן אדם הכניס חמץ? זה כבר שאלה אחרת, אבל... זה לא בעיה, זה בעיה עם הכלים. מה עם הכלים? קחו מהמטבחים והכינו את האוכל, זה הבעיה. מה אכפת לי שאוכל? זה הבעיה שלי. רגע, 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 רגע. אז קודם כל אפשר להגדיר בצורה יותר פשוטה, ודרך אגב זה לא קשור רק לחמץ, זה גם קשור לחזיר, זה גם קשור לבשר בחלב, זה כל השנה, זה עולה, זה לא רק בישיבה ימים בשנה. אני אגיד לך יותר מזה, סליחה, במחילה, בשר בחלב לדעתי זה בעיה יותר חמורה מחמץ, כי גם חמץ אנשים יודעים, בשר בחלב הרבה אנשים לא יודעים. וחוץ מזה, פשוט אפשר לקבוע כללים, שאסור לאכול אוכל שנאכל מבחוץ, בכלים של בית חולים, אפשר לפתור את זה בצורה פשוטה יחסית. אני חייב לומר דרך אגב שמעולם, כשביקרתי בביקוריי בבתי חולים, לא התעורר בי החשק העז לאכול מהכלים של בית החולים, זה אף פעם לא עורר בי תשוקה כלשהי, אבל זה נושא לדיון אחר. הרב, בחוץ לארץ למשל, כל אלו שבאים לפה ומתנגדים על חמץ בבתי חולים, הם כולם הולכים לבתי חולים שם, ויש שם חמץ ובחזיר והכל יותר גרוע. בוודאי. אלא מה, שהסאבטקסט של הדרישה הזאת, של הציפייה הזאת, שאני לא מזלזל בה, אני רק לא מבין אותה, הסאבטקסט הוא שבתי חולים בארץ ישראל זה משהו אחר. בתי חולים במדינת ישראל זה סיפור אחר. המדינה כנראה מחויבת להבנת אותם אנשים, כנראה שיש על המדינה איזושהי אחריות לחמץ. ולכן, אוי ובוי לנו אם ימחר חמץ ברשות הרבים הציבורי של המדינה, אוי ובוי אם ימחר חזיר, דבר אחר, כלשון הגמרא, ברשות הרבים במדינה. כי המדינה לא יכולה להרשות לעצמה שימחר בה חזיר, שימחר בה חמץ בפסח. אבל אלה אמירות מאוד ארטילאיות, כי לא ברור מה התשתית שלהן. למה לא? מי אמר שהמדינה מחויבת בחוקי הכשרות? מי אמר שיש איזה חוק הלכתי כביכול שאוסר על מכירת בשר לא כשר ברשות הרבים בפרהסיה של המדינה? מי אמר שההלכה בכלל מכירה במדינה והיא יודעת מה זה מדינה? והנושא הזה הוא באמת נושא מאוד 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 מורכב, ואפשר לראות שנוח לחכמי ישראל פשוט להתעלם ממנו ולקחת אותו כמובן מאליו. התחלתי להגיד קודם שהנושא הזה עלה לדיון בעיקר בצורה די משמעותית בשנות ה-90, בראשית שנות ה-90, עם הסכמי אוסלו, ואחר כך שוב בצורה די משמעותית בתוכנית ההתנתקות. בזמן הסכמי אוסלו יצא פסק דין של כמה וכמה רבנים חשובים, תמידי חכמים גדולים, אנשים כמו הרב ישראלי, הרב שפירה, הרב נריה ועוד, שאוסר על המדינה להחזיר שטחים. מי זאת המדינה שעליה אתה אוסר להחזיר שטחים? עכשיו, מסבירים שזה איסור לא תכונן. עכשיו, לא תכונן כאיסור לתת חנייה בקרקע, לחון גוי, לתת זה. יש לו מימד פרטי ויש לו מימד ציבורי, בסדר? עכשיו, במימד הפרטי הרי לא מדובר בקרקעות ששייכות לאף אחת ואחד מאיתנו, אלא מדובר בקרקעות מדינה, או אפילו לא בקרקעות מדינה, בקרקעות שמצויות בסכסוך ומעמדם המשפטי אולי לא כל כך ברור. עכשיו, אם המדינה מחליטה לוותר על קרקע מסוים, מהי חיטיתי שלהלכה יש משהו להגיד בעניין? מי הוא הבן אדם שמקיים את האיש שעובר על האיסור שלא תכונן? תגידו ראש הממשלה, תגידו נשיא המדינה, תגידו הכנסת, אני לא יודע, כי ההלכה לא כל כך מכירה את המושג הזה של המדינה, ולכן איך המדינה יכולה לעבור על איסור לא תכונן? איך המדינה יכולה לעבור על איסור שמירת שבת? כי הרי זה אותו דבר. למה כשבמדינה מתקיים חילול שבת, נכון שיש כאלה שכן כועסים וכן צועקים על חילול שבת, אבל מתקיימים אין ספור חילולי שבת במדינה. למה זה לא באים ואומרים שזה איסור תורה של השבת המחוללת במדינה, ודווקא להחזרת תא שטח כזה או אחר, כן אומרים, קוראים לזה איסור תורה. למה איסור? איסור תורה של מי? עכשיו תראו, זה גם מגיע למצבים אבסורדים. בואו נדמיין רגע סיטואציה שבה יש מוצב או קבוצת חיילים שניצבת בשדה הקרב. עכשיו יש כידוע בצהל מושג, בצהל כידוע לא נסוגים אלא רק משפרים עמדות לאחור, נכון?
נסיגה זה דבר מגונה, שיפור עמדות לאחור זה לפעמים הכרח טקטי. אוקיי? עכשיו, תארו לכם שנמצאים במוצב, בשטח, בתוך ארץ ישראל, ואז המפקד פונה לחיילים ואומר, חבר'ה, אנחנו צריכים לשפר עמדות לאחור. כן? אז יבוא אחד החיילים ויגיד לו, המפקד, לא תכונן. לא תכונן. מה פתאום אתה נותן לאויב רשות בקרקע? אתה נותן לאויב את הזכות ואת ההזדמנות ליישב את הקרקע. אני חושב, אני מקווה, שמוסכם על כולנו שחייל כזה צריך לשבת בכלא. כי מה הוא פותח את הפה עכשיו? אנחנו בשדה קרב. המפקד קיבל החלטה, והיא בטח לא החלטה קלה, אבל היא החלטה שכנראה מתבקשת לפי הערכה המבצעית שלו, שהוא לא יכול להחזיק את הקו הקיים, הוא צריך לשפר עמדות לאחור בשביל לאפשר התארגנות מחודשת, בשביל לאפשר יכולת יותר טובה להתנהל בשטח, בשביל לאפשר סיכוי גבוה יותר לשרידות של חייליו בשדה הקרב, ועוד יכולה להיות כל אחת ואחד מהשיקולים האלה ואחרים. מה פתאום החייל הזה קופץ ומתחיל להכניס שיקול לא רלוונטי שלא תכונן בשדה הקרב? המפקד כאן צריך להילחם, ולטובת המלחמה הוא הגיע למסקנה שזה המעשה הנכון והמוצלח שהוא צריך לעשות מבחינה טקטית. אני חושב שכולנו נבין שבזה לא שייך בכלל לא תכונן. מה זה קשור ללא תכונן? יש פה מלחמה. עכשיו, כאשר טיעון כזה ניצב אל מול יוזמת שלום כזו או אחרת, אפשר להתווכח, ואפילו חשוב להתווכח, ולדעתי הכרחי להתווכח, באשר לחוכמה, לתבונה המדינית, לתבונה הפוליטית, לתבונה הצבאית, הביטחונית, שיש ביוזמת שלום כזו או אחרת, האם הניסיון מוכיח שעזיבת שטח מסוים מעלה את רמת הביטחון או מורידה את רמת... אלה דיונים מאוד חשובים, מאוד מעניינים. אבל מה זה רלוונטי הדיון שלא תכונם? אני זוכר בזמנו את אריק שרון, אני זוכר שהוא עמד על במת הכנסת והסביר את תוכנית ההתנתקות כשיפור עמדות לאחור. אין לנו אפשרות כרגע להגיע, אני לא נכנס כרגע לשאלה אם זה נכון או לא. זה בכלל לא הדיון, הדיון הוא האם לתקוף עמדה כזאת לא ממקום של מומחיות ביטחונית, אלא ממקום של טענה עקרונית שזה איסור תורה שלא תכונם, האם זה רלוונטי? עומד ראש המדינה ואומר, תקשיב, אני לא יכול להגן על השטח הזה. תוך כדי הגנת השטח הזה, אני מסכן את הצבא, ואני פועל פעולות שלדעתי לא תורמות לביטחון המדינה מאומה. המציאות הוכיחה אחרת, אבל זה כבר נושא לדיון אחר. זה אומר שהוויכוח צריך להתקיים במישור, בזירה הציבורית, הביטחונית והמדינית, ולא בזירה הפוליטית, ההלכתית. ברגע שאתה אומר שזה איסור תורה שלא תכונן, מי עובר על האיסור הזה? יש פה כאילו הנחה מובלעת שהמדינה היא ישות הלכתית שמחויבת במצוות התורה. אבל סליחה שאני קוטע, רב. אני לא חושב שחייל יכול לבוא ולהגיד שזה איסור לא תכונם. זה תכסיסי מלחמה. באמצע מלחמה זה תכסיסי מלחמה, כמו ששולחים מרגלים ואומרים להם, תלכו לא לראות כמו יהודים ותאכלו שם מאכלים טרפות, כי אתם באמצע, זה תכסיסי מלחמה. אם, דוגמה יותר טובה, למי אלא מגיד, ירצו לוותר על חברון, ולתת את זה לרשות הפלסטינאית, ולתת להם את זה, אז זה באמת, מישהו יכול לבוא להגיד איסור לא תכונם. למה? באמצע מלחמה, זה תכסיסי מלחמה. אבל שוב, אני חוזר ומדגיש, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לביקור הזה, אבל שוב, הרי אף אחד לא מוותר על חברון או על שכם או על זה, מהכיף שלו. זה הרי לא שבן אדם קם בבוקר ואומר, וואלה, מה אני אוותר היום? אנחנו רואים שבמשך 53 שנה, המדינה לא מוותרת כל כך בקלות על השטחים הללו. אבל כשמחליטים ראשי המדינה לקבל החלטה שאומרת, מבחינה ביטחונית ומדינית, אחיזה באזור הזה גורמת יותר נזק מתועלת למדינה לטווח ארוך. שוב, אני לא נכנס לוויכוח על תבונת הטיעון הזה, שבעיניי הניסיון מוכיח יותר מכל שזה הבל מוחלט, אבל השאלה אם זה דיון הלכתי או שזה דיון שצריך להתנהל במישור הציבורי הפוליטי. אבל הטענה הזאת היא לא שונה במאומה מהטענה של המפקד בשטח שאומר, אני צריך לשפר עמדות לאחור. המדינה אומרת, לנו יהיה יותר נוח, יותר קל לנהל את ענייני המדינה, מבחינה כלכלית, מבחינה ביטחונית, מבחינה מדינית, כאשר לא נהיה בשטח הזה, ואז יהיה לנו כסף, אני לא יודע כל מיני טענות מטענות שונות, שאפשר כאמור וצריך להתווכח איתם, אבל זה לא דיון הלכתי.
עכשיו, דרך אגב, שיהיה ברור, הטענה שאני אומר כאן עכשיו היא לא טענה שלי, אמרו אותה לפניי, אולי מי שמייצג אותה בצורה הכי בהירה זה שניים, האחד מהם זה הרב חיים דוד הלוי, והשני זה הרב יוסף דוב סולובייצ'יק. לגבי ההערה שיעקב מאיר עכשיו על, על חוק העונשין, זה כמובן לא רלוונטי בכלל. כי לא מדובר, קודם כל, כרגע לא מדובר על שטחים שמצויים בריבונות המדינה, זה בדיוק הדיון. שנית, כמובן שהדיון הזה הוא לא קשור לשאלה של קבלת החלטות בסמכות. כלומר, החוק התכוון שאדם פרטי לא יכול ליזום מזימות ויוזמות נגד הרשויות הנבחרות של המדינה ולפעול להסרת השליטה של המדינה בחלק מסוים ממנה. אבל ברור לחלוטין שאם כתוצאה משיקול מדיני, ביטחוני כזה או אחר, מחליטים כבר ניתן המדינה ברשות ובסמכות שנתונה להם על פי חוק לשנות את גבולות המדינה, זה סמכות שהיא ניתנת להם. זה לא יעלה על הדעת שהכנסת תמנע מהמחוקקים של עצמה לעשות את עבודתם. אבל בסדר, אבל זה שוב, אדרבה, זה דיון שראוי וצריך להתנהל, אבל הוא לא קשור להלכה. זה דיון מעניין, מעניין משפטית, אולי וחשוב, אבל מה זה קשור להלכה? זה דיון מעניין מצד עצמו. עכשיו, שיהיה ברור גם, אני לא מתכוון לסנגר על אף אחת מהעמדות הללו, שכאמור, אני חושב שההיסטוריה הוכיחה יותר מכל, עד כמה נזק הם גרמו וכמה תועלת הם מנעו. אבל זה לא אומר שמדובר בדיון הלכתי. כלומר, יש המון מעשים מטומטמים שבני אדם עושים, המון החלטות מטומטמות שבני אדם, בכללם מנהיגי מדינה מקבלים, ולא קשורות להלכה. כלומר, יכול דבר להיות מטומטם גם בלי שהוא נגד ההלכה. עכשיו, פה שואלים אותי עכשיו שאלה לגבי החזרת מלכות ישראל. בדיוק כזה אני מדבר. עכשיו, אם אנחנו נראה את המדינה כישות הלכתית, נראה אותה כחזרת מלכות ישראל לאיתנה ולמצבה הראשון, אז יש לנו סדרה שלמה של תקדימים, למעשה כל התנ"ך מדבר על כך, שיש לנו ציפייה ממלכות ישראל, מהמדינה הריבונית היהודית, כן לתפקד כגוף שפועל בחסות וברוח ההלכה. וכאן אולי מקום לפתוח קצת את המקורות ולראות איך הדבר הזה בא לידי ביטוי. רגע. משניות במסכת סנהדרין, סליחה, לא שיתפתי לכם עדיין. המשניות במסכת סנהדרין מדברות בין השאר על אפשרויות שונות של הימלכות בבית הדין, בסנהדרין, בכדי לפתור בעיות מדיניות. המשנה קובעת גדרים ותנאים באשר לשאלה איך מנהלים את הממלכה באור וברוח התורה. בסוף נוציאים. המשנה קובעת כך, המלך לא דן ולא דנים אותו, ולא מעיד ולא מעידים אותו, לא חולץ ולא חולצים לאשתו, לא מייבם ולא מייבים לאשתו. דרך אגב, יש מחלוקת מאוד מעניינת בין הירושלמי לבבלי, לגבי השאלה למה המלך לא דן ולא דנים אותו, לא מעיד ולא מעידים אותו. כידוע, אצלנו בבבלי, הסיבה לכך היא בגלל מלכי ישראל שאינם כשרים, שהטילו את אימתם על בית הדין, ועל ידי כך גרמו להטיית הדין, ולכן בשביל למנוע את המצב הזה, אז אנחנו מראש מתרחקים מכל אפשרות של קונפליקט, של אימות בין בית הדין לבין הרשויות השלטוניות. בירושלמי השיקול הוא אחר, בירושלמי השיקול הוא שיקול עקרוני, ולכן זה נכון גם לגבי מלכי בית יהודה. טוב,
טוב, רבי יהודה אומר, אם רצה לחלוץ עולה בב, זכו לו טוב. אמרו לו, אין שובין לו, ואין נושאים על מנתו. רבי יהודה אומר, נושא המלך על מנתו של מלך, שכן מציב דוד, שנשא על מנתו של שאול, שנאמר, ותנה לכם בית רומך, וכו'. מת לא מת, אינו יוצא מפתח פלטרין שלו. רבי יהודה אומר, אם רוצה לצאת אחר מיטה, יוצא, שכן מציב דוד, שיוצא אחר מיטתו של אבנר, וכו'. איך גם הוא מתאבל. והנה הנקודה החשובה לענייננו, הוא מוציא למלחמת הרשות, על פי בית דין של 71. הוא פורץ לעשות לו דרך, ואין ממכין בידו. דרך המלך אין לו שיעור. וכל העם בוזזים ונותנים לפניו, והוא נוטל חלק בראש. לא היה בלונשים אלא 18, רבי יהודה אומר, מרבה הוא לא ובלבד שלא יהיו מסירות את ליבו. רבי שמעון אומר, אפילו אחת הוא מסירה את ליבו, הרי זה לא יסענה. אם כן, למה נאמר לא ירבה לונשים? אפילו כי אביגיל לא ירבה לונשים. לא ירבה לו סוסים אלא כדי מרכבתו, וכסף זהב לא ירבה לו מאוד, אלא כדי ליתן אספניה, וחותב לו ספר תורה לשמו, ויוצא למלחמה. הוא מוציאה אמו, נכנס, מכניסה אמו, יושב בדין, היא אמו מייסה והיא כנגדו, שנאמר והייתה אמו וקר אבו כל ימי חייו. אני רוצה כמובן לדבר על מוציא למלחמת הרשות על פי בית דין של 71. מכאן אנחנו למדים נקודה מאוד חשובה, והיא שהמלך איננו יכול, יש החלטות שהמלך לא רק מוגבל מצד עצמו, אלא מוגבל מצד בית הדין שניצב לידו, ואומר לו מה אסור לו ומה מותר לו. יש פה בעצם הגבלה של הרשות השלטונית המלוכנית, ממש תפיסה של ביזור רשויות, קצת בדומה למהפכה הצרפתית, קצת, אבל לא באמת, שקובעת שלמלחמת הרשות המלך לא יכול לסכן את הציבור לבד. זה לא יכול להיות שיקול אישי שלו, זה חייב להיות שיקול שהוא תוצאה של הסכמה ציבורית, לא ציבורית, של הסכמה של בית הדין, שהוא בעצם מייצג, אני לא יודע, את לב העם, או את רוח העם, או את העקרונות של העם, אני לא יודע בדיוק למה דווקא בית הדין, ולא איזה נציגות ציבורית, הסיבה היא כנראה כי בימים לא היה כזה דבר, נציגות ציבורית מסודרת, זה לא הייתה דמוקרטיה, אבל מכאן אנחנו למדים, שהמלך יש לו מעמד בעיני ההלכה, המעמד הזה גם מאפשר לו, ולכן פורץ לעשות לו דרך ואין מלמחים בידו, ודרך המלך אין לו שיעור, וגם מאפשר לו לקבל חלק בראש במיזה, מחד גיסה, מתח גיסה, זה מעמד שגם מגביל אותו, שגם מונע ממנו לעשות דברים מסוימים, כמו להרבות כסף זר, כמו להרבות נשים. זה גם מחזק את מעמדו, לא רוכבים הסוסו, לא יושבים הכיסו, לא נושאים את אלמנתו וכו', מחד גיסה. אז אנחנו רואים פה איזה יחס אמביוולנטי, המלך זוכה, גם ליחס מועדף בתחומים מסוימים, והוא גם זוכה להתייחסויות הלכתיות מרחיבות ומועצמות בשל היותו מלך. אז זה שמלך הוא בעל מעמד הלכתי, זה ברור. השאלה אם גם מדינה יכולה להיות בעלת מעמד הלכתי. והשאלה הזאת צריכה לנבוע משתי זוויות, ששתיהן בסוף עוזרות אחת לשנייה ומחזקות אחת את השנייה. השאלה הראשונה היא, האם מדינה מודרנית, כמו שאנחנו מכירים אותה, שאיננה מונרכיה, היא יכולה להיות מלך, היא יכולה להיחשב כמלך מצד ההלכה, בפרט כמובן מדינה דמוקרטית, כי הרי ההלכה מכירה רק במלך, כמו שאנחנו רואים את המשנה. למלך יש חובות. למלך יש הנחיות ולמלך יש זכויות. אבל לו יקום ריבון שאיננו מלך, מי יתקע לנו קו שגם יש בידו את הסמכויות הללו, ולחילופין גם את המגבלות הללו. אז זו שאלה אחת. ושאלה שנייה, בהיעדר מלך, מהי צורת השלטון המועדפת על ההלכה? כלומר, בהיעדר מלך, שזה המצב היום, האם ההלכה יכולה לדבר ויכולה להגיד לי אפשרויות second best, אפשרות שנייה, שלישית, רביעית, לאיך תראה המדינה? עכשיו, בעצם שתי השאלות הללו נובעות מהשאלה האחת, והיא האם ההלכה יכולה להכיר בדמוקרטיה כבעלת ישות ומעמד הלכתי. עכשיו, כאן אנחנו צריכים להבין שהשאלה הזו היא שאלה מאוד מודרנית, כי הדמוקרטיה היא תופעה מודרנית. נכון שהייתה דמוקרטיה אתונאית, שהייתה דמוקרטיה מצוינת רק לא לעבדים ולא לבעלי מעמד נמוך, אבל בכל זאת היא הייתה סוג של דמוקרטיה. אבל כידוע לנו, מאז הדמוקרטיה אתונאית, עברו הרבה מים בנהרות, והדמוקרטיה די קמלה וקרסה, ולמעשה עד לפני כ-250 שנה, פלוס מינוס, לא היו מדינות דמוקרטיות מסודרות בעולם.
לא היו, פשוט לא היו. הדמוקרטיה כשיטת שלטון מסודרת, עם תפיסות, עם הגדרות עצמיות מסודרות וברורות, התחילה בעצם רק לפני 250 שנה, אם זה בהקמת ארצות הברית, אם זה בהקמת, שעכשיו שעבר ציינו כולנו בחגיגות את ה-4th of July, שקומה ב-1776 בפנסילבניה, אם ב-1789 במהפכה הצרפתית, שאולי אפשר להתייחס אליה כסוג של דמוקרטיה, עד אז בעצם לא היו מדינות דמוקרטיות מסודרות בעולם, ולכן השאלה הזו היא שאלה מאוד מאוד מודרנית. השאלה היא, מהלכה יודעת איך לאכול את התופעה הזאת שנקראת דמוקרטיה. מי שכמובן... כן. אני מקווה שזה בסדר שאני שואל, אולי זה מפריע, אבל אם כן, אז פשוט תגידו לי, אני אוריד את הזה. אבל אני חושב שבספר של דור רביעי, כן, הוא שם דווקא... מסביר, הוא אומר שיהיה מצב לפני הגאולה הסופית שהכל יהיה על תורת התורה וכל זה, תהיה מדינה חילונית, או בוא נגיד שהיא תונהג לפי הדמוקרטיה ולפי העקרונות המערביים של מדינה, והוא מתייחס לזה כחלק מהתהליך, זאת אומרת שגם עדיין יש קדושה או יש סוג של מדינה יהודית, למרות שזה שלב ביניים כזה. אם אני זוכר נכון, זה בספר דור רביעי. תראה, הבעיה היא כמובן, מה זה דברי נבואה, אנחנו צריכים לדעת, בסופו של דבר, מה המקור של הדברים, זה לא מספיק לנו שמישהו אמר. השאלה באמת היא שאלה עקרונית, האם ההלכה יודעת בכלל את העיקרון הזה, לא ככה איזה מסורת שיש לנו בעניין, איזה מסורת אלומה ולא כל כך מוגדרת. אז אני לא יודע, אני לא יודע כאילו על מה הוא מבסס את דבריו או לא, אבל השאלה פשוט צריכה להיות שאלה עקרונית, שהיא בעצם דורשת מחשבה ודיבור בצורה יותר מסודרת, בצורה פשוטה יחסית, בצורה כזאת שיש לה מקור שאפשר להתבסס עליו בקלות יחסית. אז אני לא כל כך יודע איך להגיב להערה הזאת, מעבר לזה שבסדר, אוקיי, אז יכול להיות שהוא אמר. אני לא יודע, אבל אני מחפש את המקורות, אני צריך להתמודד פה עם הרעיונות הללו בצורה כזאת שהיא מאפשרת לי יציבות של הדיון ולנהל אותו על בסיס הטקסטים. אז עכשיו... אפשר לשאול משהו. גם המלך, יש בו, במלוכה יש אלמנט דמוקרטי, כי הכוח של המלך הוא מהעם. העם מושך את המלך. בלי הסכמת העם, רצון העם, אין למלך שום כוח. אלמנט דמוקרטי מסוים. תראה, בוא נגיד כך, קודם כל, להגיד שהמלך יש פה מימן מסוים של דמוקרטיה, זה מה שאנחנו קוראים לו שפה אנכרוניסטית. מה זאת אומרת? המלך הוא בוודאי אין לו, הוא לא קשור לדמוקרטיה. האם קיים מימן מסוים של הימלכות ברצון העם ביחס למלך? קיים, אבל להגיד שזה דמוקרטיה, זה לא דמוקרטיה, זה רחוק מאוד מדמוקרטיה. גם הטענה שהעם הוא הממליך את המלך, זה גם לא מדויק, כי אחרי הכל, בקיצור, זה לא מדויק, זה אפילו, זה לא מדויק, כי בסופו של דבר, המלך לא באמת מחויב לאיזשהו, להימלכות ציבורית באמת. זה, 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 זה לא מדויק. אז למה כל משיחה של נביא, אחרי זה, הייתה עוד משיחה על ידי העם? כמעט כל מלך הוא נמשך פעמיים, פעם על ידי הנביא, ואחרי זה על ידי העם, הוא צריך להסכמה של העם, ככה אני מבין. קודם כל, מה זה כמעט כל מלך? מעט מאוד מלכים נמשכו בכלל. כי מלך בן מלך לא צריך להימשך. היה אירוע אחד, וזה האירוע של משיחת שלמה המלך, זה נכון, אבל אני מזכיר לך שגם אצל שמואל,
כאשר הוא מושך את דוד, הוא עושה את זה באסתר, וגם כאשר הוא מושך את שאול, הוא עושה את זה באסתר. הוא רק אומר, לכו ולחדש המלוכה, כאשר הוא בעצמו מתלהב ומתרגש, כשהוא רואה את הניצחון על אנשי יבש גלעד, לטובת אנשי יבש גלעד. זה לא בהכרח משקף איזה חובה להימלך בציבור, להפך דווקא, אתה רואה שם, בכל המקומות הללו, שהמלך ממונה בלי להתייעץ עם הציבור. שלמה המלך התמנה ללא התייעצות עם הציבור, גם שאול התמנה ללא התייעצות עם הציבור, וגם דוד התמנה ללא התייעצות עם הציבור. אבל בסדר, עוד חזון המועד. השאלות הן שאלות טובות. בוודאי שקיים רכיב מסוים של התחשרות ברצון העם, אבל לא ברור עד כמה הרכיב הזה הוא מהותי. תראו את הקטע, שכותב הרב קוק באורות. הרב כותב שם כך, אין המדינה האושר העליון של האדם. שנייה, רק רגע, סליחה. אוקיי. אין המדינה האושר העליון של האדם. זה ניתן לאמר במדינה רגילה, שאינה עולה לערך יותר גדול מחברת אחריות גדולה. שנשארו המוני האידאות שנטר את החיים של האנושיות, מרחפים ממעלה ואינם נוגעים בה. מה שאין כן מדינה שהיא ביסודה אידיאלית, שחקוק בהווייתה תוכן האידיאלי היותר עליון, שהוא באמת העושר היותר גדול של היחיד. מדינה זו היא באמת היותר עליונה בסולם העושר, ומדינה זו היא מדינתנו, מדינת ישראל, יסוד כיסא השם בעולם. שכל חפצה הוא שיהיה השם אחד ושמו אחד, שזהו באמת העושר היותר עליון. אמת, שאושר נשגב זה צריך הוא לביאור ארוך כדי לעלות אורו בימי חושך. אבל לא מפני זה יחדל מלהיות האושר היותר גדול. טוב. עכשיו, רבים רבים אוהבים לצטט את הפסקה הזאת, בגלל שבעצם, הנה, הרמב״ם שם כותב, בצורה הכי מפורשת שיכולה להיות, שמדינת ישראל היא יסוד כיסא השם בעולם. אני באופן אישי מצטט את כן, אני באופן אישי מצטט לא מעט את הפסקה הזאת, כי היא לנושא מרתקת. עכשיו, האם מה שהרב קוק אומר כאן, זה שמדינת ישראל שאותה אנחנו מכירים, המדינה שלנו היא יסוד כיסא השם בעולם, זה כבר דיון אחר. ולמה זה כבר דיון אחר? כי הרב קוק לא הכיר את מדינת ישראל. הרב קוק נפטר כידוע בשנת 1935, הרבה לפני הקמת המדינה, 13 שנים לפני הקמת המדינה. וכאן מהתחושה, ממה שקוראים, הוא מדבר על משהו נורא קונקרטי, הוא אומר, מדינת ישראל שלנו, היא יסוד כיסא השם בעולם, אני חושב שזה מרמז שאולי אנחנו לא מבינים בצורה מדויקת את דברי הרב קוק הללו ביחס למדינה שלנו. וכאן יכול להיות שאנחנו צריכים לחשוב קצת אחרת על איך הרב קוק בעצם תופס את מושג המדינה. מה שהטקסט הזה שהרב קוק בא לכתוב אותו כאן, הוא כמובן מתמודד עם שאלה אחרת. והשאלה שהוא מתמודד איתה, זה למה השקפת העולם המדינית היהודית, כמו שהוא מקדם אותה, שרואה במדינה ערך דתי עליון, באיזו מדינה שתהיה, שמשקפת ומהווה ריבונות יהודית בארץ, למה זו לא השקפה פשיסטית? באותם ימים של שנות ה-20 וה-30, ההשקפות הפשיסטיות התחילו לעלות ולהרים ראש, ומאחר שהן התחילו לעלות ולהרים ראש, אזי הדיונים על פשיזם, כן או לא, היו דיונים מאוד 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 משמעותיים. נגיד יותר מזה, לא רק שהם היו דיונים משמעותיים, אלא בעצם הם הפכו להיות דיון משמעותי, בעיקר על רקע זה שהיו שאלות גדולות ומשמעותיות, שבעצם
ננסח את זה אחרת. בתוך עולם המחשבה היהודי ובתוך עולם המחשבה הציוני, היו השקפות שבהחלט דגלו בגישה פרוטו-פשיסטית, נגיד את זה אחרת, שנראית כמו פשיזם. עכשיו, אחד הכלים הציניים שאנחנו עושים בו, שאנחנו עושים כשאנחנו מנהלים ויכוחים ציבוריים, זה שאנחנו לפעמים קצת שוכחים שהמציאות היא לפעמים מוכיחה יותר מכל כמה היא חכמה, יותר מאיתנו. ולפעמים, אם אנחנו יודעים את סוף הסיפור, יותר קל לנו לנהל את הוויכוח. לדוגמה, בואו ניקח איזה ויכוח ציבורי שהיום ברור לחלוטין שהוא... קחו את סוגיית השילומים, בסדר? הוויכוח שקרה את המדינה בשנות ה-50 באשר לקבלת השילומים מגרמניה. בפועל, רוב האזרחים במדינה שהיו זכאים לשילומים קיבלו את השילומים. השילומים לא גרמו להפחתה במחויבותה ואחריותה של גרמניה לזוועות שהיא עשתה, לא בעיני העם היהודי, וגם לא בעיני גרמניה דרך אגב, וגם לא בעיני העולם כולו, לדעתי. השילומים תרמו תרומה משמעותית לבניין המדינה, מבחינה כלכלית, משקית, ולכן אני חושב שבמבט לאחור, אפשר להסכים שהשילומים היו רעיון לא רע. זה גם מנע מהרבה ניצולי שואה לחיות בעוני מרוד ובמצב מאוד שפל. עכשיו שוב, כל הטיעונים של בגין בזמנו על השילומים, אני לא דוחה אותם על הסף. הם היו טיעונים נורא מעניינים ונורא חשובים ונורא ראויים. מחד גיסא, מאידך גיסא, לפעמים כשאתה מסתכל על הדברים בפרספקטיבה של עשרות שנים, אז זה די ברור מי צדק בוויכוח. פשיזם, כשמסתכלים בפרספקטיבה לאחור, זה די ברור מי צדק בוויכוח, בסדר? פשיזם בעיקר הביא רע לעולם. אבל כאשר הרעיונות הפשיסטים התחילו לנסר בחללו של עולם בשנות ה-20 וה-30, לא כולם ידעו שזה הולך להביא רע לעולם. אנחנו היום יודעים לאן הגיע מוסוליני עם הטירוף שלו. אבל אז הם לא ידעו, ולכן השאלה של איך צריך להתייחס להשקפות עולם פשיסטיות היא שאלה לא כל כך ברורה. אז זה שז'בוטינסקי ואחרים אולי הושפעו מהוגים בעלי זווית פשיסטית, זה כנראה נכון, אז מה? זה לא אומר שז'בוטינסקי היה אדם רע, וזה לא אומר שהוא התכוון ליצור מודל מדיני כמו המודל החולה שהקים בניטו מוסוליני באיטליה, או מודלים פשיסטיים אחרים. עכשיו, הרב קוק נדרש כאן להתמודד עם השאלה, מה ההבדל בין פשיזם לבין מה שאתה אומר? הסיבה לכך היא כי בפשיזם, אחד המאפיינים הבולטים שלה, זה דיכוי הפרט לטובת הגשמתו כחלק מהכלל. בעצם במדינה שיש בה השקפת עולם פשיסטית, המדינה היא הכל, המדינה היא העיקר, והפרט הוא בורג קטן במערכת, שמגיע למעלתו הגבוהה והנשגבת ביותר, אם וכאשר הוא זוכה, למלא את ייעודו כבורג. וברגע שבורג מתחיל לחשוב שאולי הוא עום, אז מתחילות כל הצרות. אז ברגע שבורג מתחיל לקחת יוזמה ולחשוב על עצמו כעל ישות עצמאית, מתחילות כל הטרגדיות, וזה כמובן הרס המדינה. עכשיו בא הרב קוק ומסביר, חבר'ה תקשיב, אנחנו קוראים למדינה שלנו יסוד כיסא השם בעולם, וזה כי אנחנו לא תופסים את המדינה כערך מצד עצמה. אנחנו תופסים את המדינה כערך מצד יכולתה לשמש ערוץ מרכזי, וכמעט אפילו הייתי אומר בלעדי, בעבודת השם, למור, עבודת השם של הפרט בהיעדר מסגרת מדינית של מדינת ישראל, ועבודת השם של הפרט בתוך אותה מסגרת מדינית של עבודת השם של המדינה, העבודת השם שלו היא אחרת, העמידה שלו מול אלוהיו היא אחרת, מדינת ישראל היא יסוד כיסא השם בעולם, במובן זה שהיא מאפשרת את השראת השכינה בעולם. אז הרב לא מדבר כאן על המדינה הקונקרטית, הרב מדבר על הרעיון של מדינה יהודית שהוא שונה מרעיון של מדינות אחרות. מדינות לאום אחרות שכל מטרתן זה לשמש כלי מעין אגרוף ברזל לאותה אומה, לבצע את זממה ולבצע את שאיפות ההשתלטות שלה וכו', זה דבר אחד שהוא יכול להיות גם שהוא פסול. במדינת ישראל המדינה היא לא כלי לאפשר לנו לעשות יותר דברים של השתלטות וכיבוש. מדינת ישראל המטרה שלה זה לשמש ערוץ בעבודת השם. הדברים הללו מתחברים לדברים נוספים שהרב קוק כותב בשו"ת משפט כהן, חלק ענייני ארץ ישראל, סימן קוף ממדלד.
תשובה מאוד ארוכה, אבל אנחנו נקרא סעיף אחד מתוכה. האמת שאני רואה שזמננו קצת קצוב ולא נעים לי מהרב תבדי, אז נקרא קצת. ומה שכתב כבוד תורתו, אנחנו בתתוו, דאם מלחמות ממשפט המלוכה הן, איך נלחמו החשמונאים כנגד חילות סוריה בלא מלך? הנה, על המלחמה היסודית של החשמונאים שהייתה בייחוד נגד השמד ושעת הגזרה של היוונים, להשכיחה בתורתך ולהעבירה מחוקי רצונך, אז זה אין מה לשאול כלל. תראי, גם על מצווה קלה יריג, ואל יעבור. ואיך לא תהיה רשות וגם חובה להתחזק במלחמה כדי לבטל את כוח השמד ולהעמיד את כללות הדת על תילה. ועל המלחמות הבאות אחר כך, שגם המלכים הקשרים שבהם נלחמו, אז הלא כבר היו מלכים מועמדים על פי הסכמת האומה. אמנם, יש לדייק מלשון הרמב״ם שכתב, נביא שהעמיד מלך משאר שבטי ישראל, והיה אותו המלך הולך בדרך התורה והמצווה ונלחם מלחמות השם הרי זה מלך, וכל מצוות המלכות נוהגות בו שדווקא על פי נביא הוא דווי מלך, ולא על פי הסכמת האומה בלא נביא, ובזמן החשמונאים כבר פסקה לבואה מכבר. וכן כתב בהלכה ג' שם, אין מעמידים מלך בתחילה אלא על פי בית דין של 70 זקנים ועל פי נביא. משמע דתרוויו בעינן, בית דין של 70 זקנים וגם נביא. אלא שמדבריו כאן בהלכה ג' היה אפשר לומר דלו לכתחילה היא המצווה בך. אבל אם העמידו ישראל מלך בלא נביא גם כן, הרי הוא זה מלך לכל מצוות המלכות. וזה היה מקום ליישוב הסתירה מפרק עד לסנהדרין, שכתב אין מעמידים מלך על פי בית דין 71 ולא הזכיר נביא. משום דבדיעבד הרי זה מלך, אבל בהלכה אחרת דרך המלכים כאן, כשכתב לשון דיעבד נביא שהעמיד, משהו שגם בדיעבד אי אפשר להעמיד מלך בלא נביא, ואין לו דין מלך. זה צריך לומר. ובזמן שיש נביא בישראל, גם בדיעבד אין מלך עומד בלא נביא. אבל כשאין נביא, אז מעמידים על פי בית דין הגדול. והוא מעלה פה עוד אפשרויות, אבל העיקר זה מה שהוא כותב כאן בהמשך. וחוץ מזה נראים הדברים, שבזמן שאין מלך, כיוון שמשפטי המלוכה הם גם כן מה שנוגע למצב הכללי של האומה, חוזרים אלה הזכויות של המשפטים ליד האומה בכללה. ובייחוד נראה, שגם כל שופט שקם בישראל דין מלך יש לו, לעניין כמה משפטי המלוכה, ובייחוד למי שנוגע להנהגת הכלל, ואפילו בעניינים פרטיים וכו'. ולכן הוא אומר, על כל פנים איננו רואים שהרמב"ן הסבירה, אבל למה שנוגע להנהגת הכלל, כל שמנהיג את האומה דנו במשפטי המלוכה שהם כלל צרכי האומה הדרושים משעתם ולמעמד העולם. אנחנו נעצור כאן, נמשיך בשבוע הבא ונבחן מה בעצם המשמעות של דברי הרב קוק כאן, שבעצם הנהגת האומה והסכמת האומה זה תנאי מספיק להגדיר מישהו כמלך בהיעדר בית דין של 71 ובהיעדר נביא. דברים מאוד מאוד חשובים, מאוד משמעותיים, שעתידים להשפיע השפעה של ממש על ההתפתחות של היחס אל המדינה מבחינה דתית. תרכוח. תודה רבה.